רואים. כן. שלום לכולם, המושב שלנו עוסק בנושא אקטואלי של הוראה אקדמית פוגשת קורונה, האם מדובר באירוע מזדמן, במקרה נפגשנו איתו, או באמת אירוע מזמין, אני חושבת שכולנו מבינים את הכותרת הזו, ובעצם בעזרת העמיתים שלנו בפורום קידום ההוראה, בפורום מטל, ננסה יחד לנסות לתת איזושהי תמונה על הנושא הזה. ראשית, אני רוצה לומר דברי תודה, למרות שנהוג לומר בסוף, אבל כן, כל המארגנים, תודה באמת לכל המארגנים. אני כתבתי במצגת שתראו אותה, האירוע שלנו, האירוע הזה של כנס מיטל לפעם, עומד בסימן חי שנים, 18 שנים, אז כל החי לכל מי שעוסק במחאה במשך הרבה מאוד שנים, לארון, לאלי, לצוותים למיניהם, ואני יכולה לומר גם באופן אישי, ואני חושבת בשם פורום הקידום להוראה, על השותפות בדרך, וזה לא כל כך ישראלי, שלא יהיה לכם ברור מאליו, הפרגון הוא לא תורת ישראל, אבל באמת, על השותפות בדרך, והייתי אומרת בנוסח הפרשת שבוע שקראנו, הלא נעלה, וגם נוכל, אני מקווה מאוד, לאתגרים שלפנינו, אנחנו שומעים בחדשות כמה אתגרים עוד לפנינו. אז באמת, תודה רבה. זו הזדמנות להודות כמובן לכל הצוותים שלנו, לפורום, למי שעומד במוסדות האקדמיים למיניהם, מי שמובילים יחד עם הנהלת המוסדות, את כל הנושא הזה של ההוראה האקדמית בעיתות המשבר הללו. יחד איתנו יהיו מספר דוברים והם רבים, לכן אני אבטר להציג אותם, אני רק אומר את שמם, ואני בטוחה שהם יציגו את עצמם, זה יחסוך זמן, ואהרון שומר לי סטופר. זה כבר, הוא אמר לי את זה בפגישה. אוקיי, אז אני מזמינה את דוקטור רבקה ודמני, ראש צוות לקידום ההוראה והלמידה במוסדות להשכלה גבוהה, מל"ג ות"ת, שתדבר על אחד הנושאים היותר אקטואליים שיש, על ייעודו של הקמפוס לאחר משבר הקורונה. אני יכולה לומר שחלק מההרצאות היום יהיו ברמה, הייתי אומרת, הגלובלית, הערכית, הכללית, וחלק יהיו גם מתוך הניסיון שיש לעמיתינו במוסדות השונים, שיש להם גם כדי לשפוך אור על על מה שעתיד אולי להיות, כולנו לפחות שותפים לאותן דילמות. אז רבקה, בבקשה. טוב, אז קודם כל בוקר טוב לכולם. כמובן שאני לא יכולה לעבור בין המסכים ולראות את כולם, אבל אני מתכוונת לכולם. 84 אנשים כרגע. יפה מאוד, יפה מאוד. אז אני לא בירושלים, אף על פי שהייתי צריכה גם להיות בירושלים, אבל בחרתי להיות במקום אחר ולהיות איתכם גם, ואחר כך בירושלים. אז אני קצת אתייחס אל הנושא של ייעודו של הקמפוס לאחר משבר הקורונה. ככה הגדרתי את הנושא, אבל אני לא חושבת שזה לאחר משבר הקורונה, כי אני צריכה להוסיף כאן גם בעת משבר הקורונה, אנחנו בהחלט לא אחרי, במיוחד אחרי כל המידע שאנחנו מקבלים במהלך כל העת. אז מגפת הקורונה היא באמת, וההנחיות של משרד הבריאות, הם הובילו את המוסדות להשכלה גבוהה לסגור שעריהן הפיזיים, ולהעביר את מערך הלמידה בסמסטר ב' למרחב מקוון, לצד התגייסות, לדעתי, ראויה להערכה, ראויה לשבח של כל הגורמים בהשכלה הגבוהה להמשך קיום הסמסטר. בכל אופן, נותרו מספר זירות בהן אוכלוסיות המרצים והסטודנטים מתמודדים עם אתגרים מורכבים, ואני, שאני נמצאת במועצה להשכלה הגבוהה, יחד עם עמיתיי, מתמודדים עכשיו עם שאלת הבחינות הגדולה שעומדת על הפרק, ושאתם שומעים גם את זה בתקשורת, ביומיים האחרונים, כל העת. אני מקווה שהפתרון גם יהיה לשביעות רצון כולם. המושב הזה הוא מושב יהודי, שראשי המרכזים
לקידום ההוראה, למידה והערכה. אני מוסיפה את המילה והערכה, שלא כל כך משתמשים בה, אבל זה מאוד מאוד חשוב להתייחס אל המכלול, גם למידה, גם הוראה וגם הערכה, ואי אפשר לעשות הפרדה ביניהם. ואני רוצה להדגיש, ואמרתי את זאת לאחרונה, במספר מפגשים, במספר ישיבות, כי אתם המובילים ואנשי המרכזים לקידום ההוראה, הלמידה והערכה כמובן, בכל המוסדות להשכלה גבוהה, ראויים לכל שבח. אתם נרתמתם למשימה החשובה ביותר בימים אלה, והיא סיוע ותמיכה במרצים, בהתמודדות עם אתגרים לא פשוטים במרחב המקוון. ואני באמת רוצה לציין אותך, ניצה, זה גם לא דבר מובן מאליו. את אכן עומדת בראש הפורום של מרכזים אלה עם עמיתייך, ואני חושבת שקיום המפגשים הרבים בזמן הקורונה של מובילי המרכזים של כל המוסדות להשכלה גבוהה, כדי לדון בסוגיות חשובות ומהותיות שעלו מהשטח במהלך משבר הקורונה, סייע רבות לכל המוסדות. באמת יישר כוח ענק לך ולכם. תראו, במשך השנים המוסדות האקדמיים ידעו כי הם צריכים להיערך לעידן חדש עם הרבה יותר למידה מקוונת. ידעו זאת. יצאנו עם קולות קוראים ללמידה דיגיטלית, אם זה מוקים, אם זה ספוקים, אם זה דברים אחרים. אבל למרצים וגם למוסדות היה נוח מאוד להמשיך עם מה שהם מכירים, והמעבר ללמידה דיגיטלית נעשה בעצלתיים. איפשהו בראש ידענו שצריך לעשות את זה, אבל במציאות זה לא בדיוק קרה. ואני כאן מסתייגת, כי יש מוסדות שלקחו את זה כמשימה, וההתקדמות הייתה רבה יותר. ואני גם לא מביאה את זה כביקורת, אלא פשוט מדברת על עובדות. ועכשיו, מה שקרה במשבר הקורונה, המרצים היו מוכרחים ללמוד כדי ללמד מרחוק, באמצעות טכנולוגיות למיניהם. אין ספק שבעקבות המשבר, המרצים יודעים להשתמש בזום, כי זו הטכנולוגיה שהובילה כמעט את כולנו, אבל השאלה נשאלת, האם הם יודעים ללמד וללמוד מרחוק באופן משמעותי ואפקטיבי? זה שהיו, זה היה פתרון אינסטנט, והמוסדות התארגנו בצורה יוצאת מן הכלל, בדרך, באופן כללי, אבל השאלה הנשאלת, אם זה באמת למה שאנחנו מתכוונים כשאנחנו מדברים על למידה מרחוק. בדרך כלל מה שקורה היום, המרצים מנסים לחכות את מודל ההוראה הפרונטלית המסורתית ולהעביר אותה ללמידה דיגיטלית, למדיה הדיגיטלית. וזו טעות, כי זה לא דומה ולא נכון. כחלק מההכרה במציאות החדשה, הגיעה העת לצאת מהמודלים הישנים. צריך להפנים שהלמידה המקוונת צריכה להיות שונה, שתפקיד המרצה משתנה, תפקיד הסטודנטים והסטודנטיות משתנים, ואף סביבת הלמידה משתנה. ויש לנו מודלים פדגוגיים אחרים. עלינו לאפשר את החירות הפדגוגית למרצים ולמנחים לבחור את המודלים המתאימים להם ללמידתם ולהוראה שלהם. זו הזדמנות לעבור ללמידה גמישה, לצאת מאותה תפיסת עולם שיש איזה מתכונות קבועות, ולהיות הרבה יותר גמישים ופתוחים למודלים פדגוגיים אחרים. ואני קוראת לזה חירות פדגוגית. החידושים המועצים שחלים בטכנולוגיות, בדרכי התקשורת ובחברה, אין ספק שהם מעמידים אתגרים מורכבים למערכות חינוכיות. האתגר שטכנולוגיות הידע מציבות בפני החינוך הוא רב-ממדי.
תפיסת הידע עוברת ממבנה לינארי למבנה מרחבי, ממצב סטטי למצב דינמי, מייצוג סימבולי לייצוג רב פנים, מישות סופית לישות אינסופית. תפיסת האדם הלומד משתנה מלומד סביל ללומד פעיל, מלמידה תלוית מקום ללמידה בכל מקום, מלמידה תלוית זמן ללמידה בכל זמן, מלמידה בכיתה ללמידה ברשת. וכמה כל הדברים האלה מקבלים עכשיו משמעות אחרת. כשדיברנו על זה לפני פחות מארבעה חודשים, יותר מארבעה חודשים ואילך, בסדר, אז אלה היו משפטים שהם הובנו, אבל עכשיו הם מקבלים משמעות. כפי שציינתי, מערכות החינוך וההשכלה הגבוהה מתקשות לעמוד בקצב השינויים הטכנולוגיים והתרבותיים, ולספק מענה הולם לצרכים של חברת המידע במאה ה-21. אומנם עם הזמן, הטכנולוגיה נכנסה ונכנסת לכל מוסד אקדמי, אולם שאלות היסוד הרלוונטיות ליחסי לומד ידע נשארו עדיין פתוחות, כמו מהי התיאוריה קוריקולרית הנדרשת למבנה הידע החדש? יש לנו איזושהי תיאוריה קוריקולרית שהיא לא בדיוק הולמת למצב החדש שאנחנו נמצאים בו. מהו הארגון הנכון של מערכת הלמידה בסיטואציה החדשה? מהי שיטות ההוראה העולמות את דור הלומדים החדש? מהי שיטות הערכה המתאימות? ועוד ועוד. לאור שאלות יסוד אלה ואחרות, מתחייבים שינויים מהותיים במטרות ההוראה והלמידה והערכה, בגישות ההוראה, בדרכי ההוראה, בכישורי הלומד הרצוי, בידע ובמיומנויות הנדרשות ממנו. בעידן הנוכחי, בו הידע והמידע נגישים בצורה מקסימלית, באמצעות רשת האינטרנט, אין יותר מונופול למרצים, לחוקרים, על הידע והמידע. ולמעשה, כל צעיר וצעירה יכולים להגיע בקלות אל המידע ולצרוך אותו בצורה יחסית פשוטה וברורה. לפיכך, לדעתי, תפקיד הקמפוס, כפי שהכרנו בעבר, לפיו הסטודנט מגיע בקביעות לכיתה כדי לשמוע הרצאות פרונטליות מהמרצה, ואפילו אם זה לא בדיוק פרונטלי, הולך ומאבד רלוונטיות, ויש להידרש לכך ולמצוא את הייעוד החדש והאפקטיבי של הקמפוס בעת הזו, הקמפוס החדש. חלק מהליך שמירת הרלוונטיות של המוסדות בעידן הדיגיטלי היא שינוי פני הקמפוס, כך שהסטודנטים לא יגיעו רק בשביל לקבל ידע, וכך להוות באופן טבעי גורם פסיבי באופן כללי, אלא יראו בקמפוס כמקום המתאים ביותר למימוש הידע והרעיונות שגיבשו וליצירת פרויקטים משלהם בשיתוף חוקרים וסטודנטים אחרים. רבקה, אם את יכולה לסכם לנו בבקשה? אני כבר מסכמת, אני עשיתי את זה, אני מדדתי זמן, אל תדאגי. הקמפוס האקדמי לא ייראה אחרי משבר הקורונה כפי שהוא נראה לפניו. הניסוי העולמי הענק שנערך עכשיו בלימודים האקדמיים מרחוק, משנה את הלימודים לתואר האקדמי באופן דרמטי. אכן, אני סוברת שאנחנו עוברים לעולם שיהיה יותר וירטואלי, לעבודה מרחוק, ללמידה מרחוק, אולם הסטודנטים יגיעו לקמפוס כדי להיפגש, לשוחח ולשתות קפה ואו בירה עם עמיתיהם ללימודים, כמו גם עם המרצים המנטורים שלהם. כי למגע ולקשר האנושיים אין תחליף. הסטודנטים והמרצים יגיעו לקמפוס, כי החוויה האנושית לא מסתכמת רק ממידע מתומצת במילים. אם נשארנו רק עם המידע, עם המילים, בלי חום הגוף, גודל החלל, המוזיקה, התאורה, הריחות והטעמים, נשארנו עם חוויה וירטואלית ולא חושית. הגוף
לא מגיב אליה. מפגשים אלה בקמפוס הם הכרחיים, כי יצירתיות נוצרת כשאנשים מסתכלים זה לזה בעיניים, ויש סיעור מוחות. האתגר הוא להפוך את המוסדות להשכלה גבוהה לרלוונטיים, למתאימים יותר לצרכים האמיתיים בעת הזו. בלב המהפך הזה חייבת לעמוד תרבות חדשה, תפיסה שונה לחלוטין של התבונה והיצירתיות האנושית. יש להציב מטרות מחודשות, מעבר מחינוך ממוקד תוכן לממוקד אדם. פדגוגיה חדשה דיגיטלית התואמת את הצרכים וההזדמנויות החדשות התמונות בעולם הטכנולוגי ליצירת סביבת הוראה ולמידה שתתמודד היטב עם כלים ללמידה שיתופית, נגישות למידע ללא גבולות, משימות חקר, פתרון בעיות, אישוף קונפליקטים, חשיבה ביקורתית, חשיבה יצירתית, למידה התנסותית, למידה עצמית, תקשורת ללא גבולות ועוד. יש להכשיר סטודנטים ואנשי סגל אקדמי להתמודד עם סביבת למידה זו המצמיחה אנשים המודעים לעצמם ולעולם, המיומנים בשיתוף פעולה עם אחרים, המורגלים בלקיחת אחריות, הרבה יותר אחריות, בקבלת האחר, בהתמודדות עם משימות ערכיות, אוהבי אתגרים וססים לפתרון בעיות, בעלי יכולת חשיבה רחבה ובלתי מוגבלת, לומדים עצמאיים, יוצרים ויוזמים ומורגלים בשינויים. תודה רבה. תודה רבה על הדברים הללו. אני בטוחה שהמוסדות ימשיכו וידונו. אני מזמינה את דוקטור נירית גביש. נירית, עד שאת מתארגנת, מהמרכז, היא ראש המרכז לחינוך הנדסי, ליזמות, המכללה האקדמית להנדסה אורט ורדה, ונירית תדבר על הדואליות הזאת בין הווירטואלי לממשי בהוראה האקדמית. בבקשה. רואים את המסך שלי? כן. יופי. אוקיי, אז בוקר טוב לכולכם. שמחה לראות אתכם לפחות וירטואלית. אז אני אנסה לקשור בהרצאה הזאת בין תחום המחקר שלי, שהוא הנדסת אנוש של עולמות וירטואליים, לבין מה שקורה כיום באקדמיה. לא תמיד אני מוצאת את הקשרים, אבל בזמן המשבר הזה בהחלט יש קשרים. אז אני אדבר קצת על הדברים שאני חוקרת. אני חוקרת את העולמות הווירטואליים שיש לנו בעצם ספקטרום שהוא נע בין מציאות רגילה, עולם שבו אנחנו חיים, והמציאות הווירטואלית, עולם שהוא וירטואלי לגמרי, ובין לבין יש טווחים, יש למשל עולם של augmented reality שבו אנחנו חיים במציאות הרגילה, אבל אלמנטים וירטואליים נכנסים לתוך העולם, ויש עולם אחר שהוא augmented virtuality, שבו אנחנו חיים במציאות מדומה, ואלמנטים אמיתיים נכנסים לתוך המציאות המדומה. והשאלה העיקרית שאני חוקרת אותה זה איך אנשים מתנהגים בעולמות כאלו, האם התפיסה שלהם משתנה, האם קבלת ההחלטות שלהם משתנה, האם הקשב שלהם שונה בעולמות כאלו, ואלה שאלות שהמחקר עדיין לא ממש נתן להם תשובה, עוסקים יותר בטכנולוגיה, בפיתוח של העולמות האלה, אבל איך האדם חי בעולמות האלה, איך הוא מתמודד איתם, איך זה משפיע על הקוגניציה שלו, זה אנחנו פחות יודעים. אני אתן לכם דוגמה למשהו שאנחנו לא כל כך יודעים, אנחנו לא כל כך יודעים איך זה להימצא בכמה מקומות בו זמנית. כאן יש דוגמה לבן אדם ש... יש לו משקפי מציאות מדומה, הולולנד, שמאפשרים לו לראות הולוגרמה, ובעצם מה שקורה, הוא נמצא ממש על המאדים, הוא רואה את המאדים, הוא מרגיש את המאדים, הוא יכול לחקור את זה. תוך כדי כך מביאים אותו לבמה של טד, שבה אנשים פוגשים אותו, ובעצם הוא נמצא גם בחדר ליד האולם, וכששואלים אותו איפה אתה נמצא, אז הוא אומר, אני בעצם נמצא בשלושה מקומות בו זמנית. ואנחנו לא כל כך מבינים עוד מה התחושה הזאת של להיות בכמה מקומות בו זמנית עושה לאדם, איפה בעצם הקשב שלו נמצא, איפה הנוכחות שלו נמצאת.
וזה למשל נושא שהמחקר עדיין לא ממש נותן לו תשובה להבין את ההשפעה שלו. ונלך רגע לאקדמיה, אז מה קורה בהרצאה שהיא בזום? אז הסטודנטים שלנו, אנחנו רוצים שהם יהיו איתנו, אבל בו זמנית הם נמצאים גם בבית. אין להתעלם מזה שהם נמצאים בשני מקומות בו זמנית. וכשאנחנו שואלים, אז זו דוגמה להרצאה שלי שעברתי בזום, אתם רואים אותי, אתם רואים עוד סטודנט אחד שפתח מצלמות, שאר הסטודנטים לא כל כך פתחו מצלמות, ואני שואלת את עצמי, איפה הסטודנטים? אז הסטודנטים, נכון, הם גם איתי, אבל הם גם לא איתי, הם גם נמצאים באיזשהו מקום אחר. וזה לא רק הסטודנטים בעצם, זה גם אנחנו. כי חל איזשהו שינוי תודעתי מאוד חזק, זה פחות שינוי טכנולוגי שקרה, כי העולמות הווירטואליים האלה היו קיימים כבר המון שנים. אבל אנחנו לא חשבנו עליהם בצורה כזאת ולא ניצלנו אותם בצורה כזאת. אז כאן למשל, אתם יכולים לראות בצד ימין, ממש צילום מסך מתוך האוטלוק שלי, להראות משהו שהוא לא היה קורה לפני הקורונה. יש לי כאן פגישות שחלק מהפגישות הן פיזיות במשרד שלי, וחלק עם, במקומות אחרים לגמרי, עם אנשים אחרים שהם נמצאים במקומות שונים. למשל, יש לי, הייתה לי פגישה עם מכללת הגליל המערבי. זה דבר שלא היה קורה, לא יכול להיות שהייתה לי לנסוע מהמכללה לגליל המערבי, זה לוקח לי שעה. לא יכול להיות שלפני הקורונה הייתי יכולה לסיים פגישה מסוימת בשעה אחת, ובשעה אחת להתחיל פגישה אחרת בגליל המערבי, ולחזור בשתיים לפגישה נוספת, זה היה לוקח לי בערך כל היום לנסוע ולחזור לשם, ולא חשבנו בכלל על הקונספט שהנה אפשר גם להיפגש וירטואלית. היה קיים, אבל הקונספט הזה זה משהו חדש שנכנס. ומה זה אומר? אז מצד אחד נעשינו מאוד יעילים, כי אני באמת יכולה ביום אחד לדחוס המון פגישות שונות עם אנשים ממקומות שונים, משהו שהוא קודם לא היה אפשרי, לא במיינד שלנו. אבל האם זה באמת אותו דבר? האם באמת שאני נפגשת עם אנשים מהגליל המערבי שלא פגשתי אותם קודם, ואנחנו נפגשים בזום, זו אותה פגישה כמו שהיא מתנהלת בצורה פיזית, או בעצם כל אחד מאיתנו נמצא בעוד כמה מקומות ולא ממש נוכח ב-100% פיזית בפגישה שלנו. אז זאת שאלה. אתם יכולים לראות למשל דוגמה כאן בצד שמאל, פגישה פיזית שהתקיימה, ואתם יכולים לראות למעלה שהבן אדם הנחמד הזה, פרופסור רון קנט, הוא היה רחוק, הוא היה בזום, הוא הצטרף לפגישה הפיזית בזום, והיה שלב מסוים שהוא רצה לדבר, והוא אמר, רגע, אני רוצה להיכנס ולומר משהו, אבל אני לא כל כך בטוח, אני לא מבין את ההתרחשות, אני לא מבין האם עכשיו זה זמן טוב בשבילי להיכנס, או שזה לא מתאים. אז זאת דוגמה למשהו שקורה כשאנחנו נמצאים בכמה עולמות. אז אנחנו, קצת קשה לנו להבין, למשל, מה מתרחש בדיוק בעולם, איפה המקום שלנו, מה אנשים חושבים כרגע, איך אנחנו נכנסים כאן, איך אנחנו תופסים את המקום שלנו בתוך הפגישה הזאת. ושמעתי בתחילת הכנס היום שמישהו העלה את האפשרות שהוא ישתתף במקביל בכמה מושבים. אוקיי, שהוא יפתח פגישת זום ויהיה במקביל בכמה מושבים, וזה כבר קורה לי כשאני נפגשת עם אנשים בזום ואני רואה שבמקביל הם בעוד פגישה. זה לא היה קורה לפני זה, אף אחד לא היה חושב שהוא יכול במקביל להיפגש גם בחדר 512 וגם בחדר 314. עכשיו זה קורה. משהו נפרץ במחשבה שלנו. מה זה אומר? לאן זה הוביל אותנו? מאוד קשה כרגע לומר. אנחנו קצת ניצבים במצב הזה שמודגם פה, זה המצב שקרה כשהתחילו בשידורי הטלוויזיה הראשונים. ושידורי הטלוויזיה פשוט לקחו מהרדיו. ברדיו, מה עושים? אנשים מדברים. אנשים מקריאים דברים ומדברים. התחילו שידורי הטלוויזיה בדיוק אותו קונספט. האישה עמדה ופשוט דיברה. ומה שאנחנו עושים היום בהוראה הווירטואלית זה פחות או יותר זה. אנחנו לקחנו את הכיתה הפיזית ושמנו אותה בתוך המדיום הווירטואלי, כמו שרבקה אמרה בצורה מאוד יפה, ואנחנו מנסים לשחזר. אז אנחנו למשל כועסים על הסטודנטים שלנו שלא פותחים מצלמות, כי בכיתה הפיזית אנחנו רואים אותם, הם פותחים מצלמות, ואז אנחנו אומרים להם, תשמעו, תפתחו מצלמות כי אנחנו רוצים להרגיש כמו בכיתה הפיזית. אבל זה לא כיתה הפיזית, הבת שלי בכיתה ד' שאמרו לה תפתחי מצלמה, אז מה שהיא עשתה היא
שמה תמונה שלה בפגישת זום והלכה להכין לארוחת בוקר. אז האם זה שסטודנט פותח מצלמה, זה אומר שהוא באמת נמצא איתנו? הוא נמצא איתנו, כן, אבל הוא נמצא בעוד מקומות. הוא לא רק איתנו, ואנחנו באיזושהי מדיה חדשה שאנחנו עוד לא מבינים מה חוקי המשחק שלה, אנחנו צריכים להתנהל בה, ואנחנו עוד ממש ממש מחפשים את דרכנו. אז להעתיק מהמדיה הקודמת, זה בדרך כלל מה שעושים כשעוברים ממדיה למדיה, זה מה שאנחנו עושים כרגע. אבל בהמשך אנחנו נצטרך לחשוב, ואנחנו נצטרך לחשוב איפה אנחנו נמצאים בתוך הרצף הזה שבין פיזי לווירטואלי. מה מתוך ההוראה צריך להיות פיזי? מה חשוב שיהיה וירטואלי? איך אנחנו משדבים בין העולמות? אולי איזשהו מודל אחר לגמרי שאנחנו כרגע לא מעלים בדעתנו? מה טוב בפיזי? מה טוב בווירטואלי? אלה שאלות שאנחנו נצטרך בהמשך להתמודד איתן. המצב שלנו הוא ככה, בפברואר 2020, זאת הייתה הוראה אקדמית, היא הייתה כמעט רובה ככולה פיזית, אז נכון, היו שיעורים מקוונים, זה היה בזניח, זה היה בקטנה, זה לא היה הדבר המרכזי. ואז פשוט זרקו אותנו, לקחו אותנו לקצה של בניין וזרקו אותנו, ואמרו לנו, אוקיי, זהו, ועכשיו אנחנו בצניחה החופשית הזאת למטה, עוד לא הגענו לקרקעית. זה כמו הבדיחה לבן אדם שנופל מקומה 20, ושואלים אותו בקומה חמישית מה שלומך, והוא אומר בינתיים הכל בסדר. אז בינתיים אנחנו לומדים, בינתיים הכל בסדר, אבל אנחנו עדיין בנפילה הזאת. בסופו של דבר אנחנו נגיע למטה, מתישהו, לא יודעת מתי זה יקרה, ואז אנחנו נעריך מחדש ונחשוב מחדש. מה בעצם קורה פה? מה התהליך הזה שקרה? מה זה לימד אותנו? מה אנחנו לוקחים איתנו, מה אנחנו לא לוקחים אותנו, אבל העולם שלנו השתנה. מרצים היום אומרים, בלי קשר למה שיהיה, אני רוצה בסמסטר הבא ללמד בזום, לפחות חלק מההרצאות. יש איזשהם תובנות שהשתנו. היום כשאני מחליטה אם לנסוע למשרד שלי בבוקר או לא, היום החלטתי לא לנסוע, כי כל הפגישות הן וירטואליות. מחר חלק מהפגישות הן פיזיות, חלק וירטואליות, ואני אחליט החלטה אחרת. המחשבה שלי לגבי מה כדאי לקיים פיזי ומה כדאי לקיים וירטואלי השתנתה. אני מכניסה בחשבון שיקולים שפעם בכלל לא היו קיימים. אז זה מה שרציתי ככה בקצרה לספר על הקשר בין עולמות וירטואליים לבין משבר הקורונה והאקדמיה ולאן אני הולכת, ואני חושבת שזה נושא מרתק באמת גם למחקר וגם לראות לאן זה יתפתח וגם ליישום, גם להשתמש. תודה רבה נירית. דוקטור איתמר השתמר שבתאי התקשר אליי תוך כדי, והוא סגן הרקטור להוראה ואיכות במסלול האקדמי במכללה למינהל, הוא לא יגיע שזה משהו אישי שנפל עליו, אז אני מזמינה את דוקטור קרן לוי ודוקטור אסתר סרוסי ממכללת אוהלו בקצרין, הן יכולות להתארגן, והנושא שלנו למידה מקוונת בעיתות שגרה כהכנה ללמידה מקוונת גורפת בעת חירום, מה למדנו על כך בתקופת הקורונה, ואולי גם איך זה יכול להשליך על הלימודים הבאים. בבקשה. בוקר טוב, אסתר, רק תעברי בבקשה, כן. אוקיי, אז בוקר טוב לכולם, שמי דוקטור קרן לוי, ואני מגיעה ממכללת אוהלו בקצרין. רגע, שנייה. רק רגע, סליחה, הייתה לנו פה כנראה בעיה. שכחתי להדליק את המיקרופון, אני מתנצלת. אוקיי, אז רק תבואי. כן, יופי, מצוין. בבקשה. אוקיי, הפרזנטציה שלנו תעסוק בקיומו של שבוע למידה מקוון בעיתות שגרה, כהכנה ללמידה מקוונת גורפת בעת חירום, מה למדנו על כך בתקופת הקורונה. אז יש חשיבות רבה לשמירה על רצף אקדמי, כאשר מוסד לימודי מנוע מלקיים לימודים כסדרם במכללה, בגלל כל מיני מצבי חירום, כגון אירועים מזג אוויר, אירועים ביטחוניים, מגפה וכדומה. מתוך התפיסה הזאת, אנחנו במכללת אוהלו קיימנו בין השנים 2013 ל-2018
בזמן חופשת החנוכה, שבוע לימודים מקוון, במטרה שישמש סימולציה למצב חירום. קראנו לו מתכוונים לחנוכה, כולם הונחו להישאר בבית, כל הלימודים הפכו למקוונים, ובחרנו בחנוכה משום שהילדים בבית, וכל הרבה פעמים גם עוד בני משפחה בבית, וזה מדמה את מצב החירום. אנחנו הגדרנו כבר אז במתכוונים לחנוכה את סביבת הלמידה שאנחנו מנסים לחכות ולדמות, וזה מאוד דומה, כמו שאתם רואים, לסביבת הלמידה בזמן מצב חירום. אסתר, לא שומעים אותך, אסתר? אסתר? אם זה לא ילך, אז אני אראה את המצגת. שומעים אותי? רגע. כן, אסתר, בבקשה. שומעים אותי? כן, כן, שומעים. אוקיי. שומעים, כן. רגע, אני צריכה לחזור לשיר סקרין. מי עשה, מי עשה את זה? אוקיי, אני. בסדר? סטופ שייר. בבקשה. אתם שומעים אותי? כן, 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 שומעים. כדאי לשים את המצגת על גבי היופי. אוקיי. בקיצור, השנה כולם התחילו ללמד בצורה גורפת, בצורה מקוונת, ולכן יכולנו לבדוק אם ההכנה שלנו הייתה מתאימה. ושאלנו את עצמנו שתי שאלות, האם שבוע מקוון יכול להכין ולתרגל סטודנטים וצוות הוראה להתמודדות עם מצב חירום אמיתי, והשאלה השנייה, אם כן, איך נכון לעשות זאת. כדי לענות לשתי השאלות האלה, אנחנו העברנו, השתמשנו בסקרים שהעברנו בתקופת מתכוונים לחנוכה ובתקופת משבר הקורונה בשלוש השבועות הראשונים, השתמשנו גם בראיונות וניתחנו את החומר לפי הכלים הסטטיסטיים המקובלים. ואלה התוצאות. גם במתכוונים לחנוכה וגם בתקופת הקורונה הייתה הרגשה שהזמן הדרוש לביצוע המטלות המקוונות היה ארוך מדי בהשוואה ללמידה הרגילה בשגרה. לעומת זאת, היה הבדל בין מתכוונים לחנוכה ותקופת הקורונה, הרגשת העומס דווקא בתקופת הקורונה הייתה יותר קטנה מאשר במתכוונים לחנוכה, ומספר השעות, מספר הסטודנטים שלמדו מעט שעות ביממה היה יותר קטן בתקופת הקורונה מאשר במתכוונים לחנוכה. התוכן של הרעיונות ושל ההערות המילוליות בסקרים עזר לנו להבין מה היה מקור התופעות האלה. שני המקורות הראשונים של הרגשת עומס היו משותפים למתכוונים לחנוכה ולתקופת הקורונה. המקור הראשון זה היה מספר מטלות והיקף מטלות גדולים מדי. המקור השני להרגשת עומס היה תנאי למידה לא נוחים, בני משפחה ששהו בבית, בתקופה של מתכוונים לחנוכה, הסטודנטים הצעירים עבדו לפרנסתם, בתקופת הקורונה כולם היו תחודים בתקלות ובדברים שקרו בגלל המגפה, אבל הסיבה השלישית להרגשת עומס הייתה שונה במתכוונים לחנוכה ובתקופת הקורונה. במתכוונים לחנוכה הייתה הרי הרגשה לסטודנטים שהשבוע הזה היה אמור להיות חופש. ולכן הם תפסו כל מטלה כמאמסה. לעומת זאת, אפשר לומר שבתקופת הקורונה הייתה כמיהה לחזרה לשגרה ולהרגשה של נוכחות חברתית, ולכן להפך, כנראה ההוראה המקוונת והמטלות המקוונות נתנו הרגשה של חוסן שעזר לסטודנטים להתמודד עם המגפה, ולכן הם דפקו בזה יותר. בנוסף לתובנות האלה, ניתוח שונות אפשר לנו לחשוף שתי עובדות מעניינות. העובדה הראשונה היא שמידת השביעות רצון של הסטודנטים מהקורסים הקוונים דווקא לא הייתה תלויה סטטיסטית במאפיינים האישיים שלהם,
או במה שהם חוו בסביבה שלהם, כמו נוכחות ילדים, כמו הקיום של שפת אם שונה משפת ההוראה, שפת הקשר וכל זה. כלומר, הסטודנטים שפטו את הקורסים בשביל מה שהם היו, ולא לפי הקשיים האישיים שלהם. והעובדה השנייה הייתה שראינו גם בסטטיסטיקה שהסטודנטים הפגינו כושר התאמה לא רע. גם מידת העמידה של הסטודנטים בנטל, שהם דיווחו עליה, לא הייתה תלויה במאפיינים האישיים שלהם. זאת אומרת, כנראה הסטודנטים איזנו את ההבדלים ביניהם על ידי אימוץ של צורות שונות של אסטרטגיות למידה, אימוץ של עיתויים שונים בשביל הלמידה, יש כאלה שלמדו בלילה וכו', והעדפות לסוג למידה מקוונת מסוימת, למשל דוברי ערבית העדיפו הקלטות, הרצאות מוקלטות, וזה היה מאוד בולט. לכן יש סבירות לכך שכושר ההתאמה נבע מההכנה שהסטודנטים קיבלו בזכות מתכוונים לחנוכה ובזכות ריבוי הקורסים המקוונים במכללה בשנתיים האחרונות. מה למדנו? אז אפשר קודם כל לומר איזו הערה מתודולוגית. ההתייחסות העניינית של הסטודנטים לקורסים בפורמט המקוון, בסקרים, מצביעה על כך שכדאי ללמוד ממה שהסטודנטים אומרים, כי יש לזה תוקף. זה לא משקף את המצב האישי שלהם, אלא הערכה אובייקטיבית. ולכן יש עניין לקיים שיח בין סטודנטים למרצים על מנת לשפר את מערך המכללה לעת חירום. ראינו שבסך הכל בעיות שזו בזמן האירועים של מתכוונים לחנוכה מאוד מאוד היו דומות לבעיות שאנחנו נתקלנו מהם בזמן הקורונה. ולכן אנחנו אומרים שהסימולציה כן יכולה לאפשר לגלות נקודות חולשה וגם ההפך. אנחנו גם חושבים, אסתר, אם את יכולה לעבור, שכדי שסטודנטים יחוו עד כמה שאפשר בסימולציה את הסביבה הייחודית של זמן החירום, חשוב מאוד להקפיד על דברים שיתנו את התחושה שבאמת זה אותנטי. אז קודם כל הרעיון של קיום סימולציה בזמן חופשת החנוכה הוא מאוד נכון, זה באמת מדמה את המצב הזה של קרוב למצב האמיתי של הקושי, אבל אנחנו אומרים שיש להוסיף דבר נוסף, והוא לפחות חלקית לשמור על זמני הלמידה של המערכת הרגילה, על מנת שהסטודנטים יבינו שלא מדובר בחופש, והם גם יאלצו למצוא אסטרטגיות להתאמת הלמידה שלהם למציאות המורכבת הזאת. כדאי לעזור למרצים לגבש דרכי הוראה מותאמות לסביבת הלמידה הייחודית. למשל, רק אני אגיד בסוגריים, הרבה מרצים פירשו 90 דקות בכיתה כ-90 דקות מטלה, וזה כמובן לא נכון. לסיכום, כאשר התחלנו לקיים את האירוע שמתכוונים לחנוכה, חשבנו בעיקר על אפשרות של מצב חירום ביטחוני. המשבר של הקורונה לימד אותנו שהמציאות שאגב הזכרנו אותה, אבל לא באמת חשבנו עליה, היא מעבר לכל מה שדימינו. סביבת למידה כזאת היא ייחודית, היא דורשת תרגול ולימוד בזמני שגרה. כולנו שכחנו מה זה שגרה, אבל אנחנו יודעים שיעבור זמן ונחזור לסוג של שגרה, ושלא נשכח שכדאי כן לתרגל את הלמידה בסביבת הלמידה הזאת, שכל המכללה נאלצת באופן פתאומי לעבור ללמידה מקוונת, על מנת שגם הסטודנטים וגם המרצים יוכלו להעצים את היכולות שלהם להתמודד עם מצב זה. אנו מקדישות את ההרצאה הזאת לחברתנו אילנה מאור, שהלכה לעולמה לפני מספר חודשים. תודה רבה לכם. תודה רבה, בהחלט מאיר, ואנחנו עם פרופסור אהרון פלמון, שהוא היושב ראש של הכנס הזה, וגם כמובן בכובע של ראש היחידה, להוראה ולמידה מהאוניברסיטה העברית. כן, השם מתאר את עינינו, אירוע מזדמן או מזמן? אז בוקר טוב לכולם. אני רוצה לחלוק איתכם קצת
ניסיון שהיה לנו באוניברסיטה העברית, והערכה ראשונית שעשינו למצב. אז הרקטור, חלק מפעולה סדורה, ביקש מאיתנו לקראת סוף מאי, מאיתנו קרי סגני דיקן להוראה, אנשי טכנופדגוגיה ואנשי מנהל ומומחים שונים, להתכנס כדי לדון בכל ההיבטים שנחשפנו אליהם, שקשורים להוראה מקוונת בעת חירום ובזמן שגרה. בעת חירום זה מה העצות שאנחנו יכולים לתת אחרי סמסטר עבור הסמסטר הבא, שאוטוטו כבר ייפתח. ולעת שגרה, בואו נניח לרגע שבשנה הבאה אין קורונה, אז מה למדנו מהתהליכים שקרו איתנו כדי לשפר את ההוראה? איזה קורסים כדאי כדרך של קבע, איזה תוכניות כדרך של קבע, ואיזה טכנולוגיות כדרך של קבע, כדאי לאמץ מהניסוי בעצם שנכפה עלינו. אז אני אתחיל משקופית אחת, מתוצאה אחת מתוך סקר שערכנו ביחידה להוראה ולמידה באוניברסיטה, שכפי שאתם רואים, השיבו עליו 5,300 סטודנטים ומעל 900 מרצים. אוכלוסייה לא קטנה. ורצינו שאלה אחת ששאלנו אותם הייתה, האם תרצו להמשיך ללמוד או ללמד באופן מקוון גם בהמשך כשהמגבלות יוסרו? ואת השקופית הזו אפשר לקרוא בשתי צורות. כשאנחנו מסתכלים על הסטודנטים, אנחנו רואים ש 28% רצו להמשיך ו-20% אמרו לא. אבל יש לנו שם עוד שני רובריקות, ירוקה וכתומה. האם אנחנו רוצים שיופיעו מרכיבים מקוונים בתוך ההוראה, ואם אנחנו אנשים חיוביים שרוצים לחדש, אז נגיד ש-80% מהסטודנטים רוצים להמשיך בהוראה מקוונת גם בהמשך. אם אנחנו פסימים, נגיד לא, רק 27% רוצים. אותו דבר בהסתכלות על המרצים שלנו. שאלנו אותם כמה אתם רוצים להמשיך ללמד, כן, לכאורה זה רק 12% ו-40% התנגדו להמשך בזמן שגרה, אבל אם נצרף לזה את החלק של מרכיבים מקוונים, כלומר לא ללכת עד לסוף עם זה, אלא לקחת חלקים, אז אפשר לראות שכ-60% מוכנים להשתלב בהוראה מקוונת. זאת אומרת שחלק מהמחסומים הפסיכולוגיים שעמדו בפני הלמידה המקוונת בגלל הניסוי הכפוי הזה באמת נפרצו. אז כדי להתחיל להפיק מסקנות, רציתי דווקא להתחיל באפיון של היתרונות וחסרונות של ההוראה מרחוק. היתרונות הם די ברורים, יתרון של מיקום, איפה אני לומד, מתי אני לומד, הקצב שאני לומד, האם אני יכול ללמוד בקצב אישי או לא, ופתיחת אפשרויות חדשות, אפשרויות נישה לתוכניות לימודים חדשות לאוכלוסיות עובדות, כלומר לעשות לימודים מרחוק לאנשים שבכלל מתקשים לבוא, אבל הם כן רוצים להרחיב את ההשכלה שלהם. אבל החלק היותר משמעותי הוא דווקא בחלק של החסרונות. אם הייתי מסכם את זה, זה הפגיעה החברתית הקשה באוכלוסיות מסוימות של סטודנטים. יש חשש למה שאנחנו קוראים דרוויניזם אקדמי. למידה מרחוק מעניקה יתרונות לתלמידים בעלי יכולת ללמוד באופן עצמאי, נהנים לרוב מסביבה תומכת ומאופיינים בעלי הטיה סוציו-אקונומית גבוהה. יותר קשה לסטודנטים שאנחנו רוצים לעודד אותם מערביי ישראל, מזרח ירושלים, מהאוכלוסייה החרדית, מבני העדה האתיופית, להשתלב בהוראה מרחוק. יש לנו חשש מהיעדרות מורים בקמפוס. זה יוצר ירידה באינטראקציה עם הסטודנטים. יש ירידה בתחושת המסגרת. יש ירידה ביכולת להרגיש את הכיתה, ויש ירידה באינטראקציה בין הסטודנטים בקורס, בחיי החברה שלהם, ובמעורבות החברתית שאנחנו רוצים ליצור אצלם. זאת אומרת, כשאנחנו מסתכלים על אקדמיה, אנחנו לא מדברים רק על הוראה, אנחנו לא מדברים גם על מחקר, יש לנו שליחות חברתית, ובהיבט הזה
יכולה להיווצר פגיעה גדולה. ולכן, כאשר אנחנו חושבים על הוראה מרחוק, אז אנחנו אומרים, כן, אנחנו רוצים להתקדם, אבל בזהירות בנושא הזה. דבר שני, השנים שהן החשובות ללימוד, איך ללמוד, ולסוציאליזציה של הסטודנט, ולהירתמות החברתית שלו, הם לרוב שנים א' לתוכנית, בין אם זה בתוכנית לתואר ראשון, ובין אם זה תוכנית לתואר שני. אז אנחנו אומרים, שנה א' בקמפוס. ודבר שלישי, בחוגים שונים יש מאפיינים שונים, ויש להשאיר את החירות ההוראתית, כפי שנאמר קודם, על ידי ראשי החוגים, כדי להתאים את ההוראה מרוחוק בצורה אופטימלית לתלמידים הספציפיים. שאלה שנייה שדנו בה, היא מה היקף ההוראה מרחוק שרצוי בזמן שגרה לפי תחומי לימוד שנים ותארים שונים. כמובן, אני מביא רק נקודות מאוד מועטות מתוך הדוח, אבל שיוררו מחשבה. אז הוועדה חילקה את הקורסים לשלוש קטגוריות, לקורסים מומלצים, קורסים אפשריים וקורסים שכאלה שאנחנו לא רוצים לעבור איתם בהוראה מרחוק. ואלה שהם הלא מומלצים, אני חוזר, זה שנים א' לבוגר. אפילו שהוועדה סימנה קורסים רבים, באוניברסיטה מתקיימים בשנה 5,000 קורסים, המל"ג ב-2018 סימן יעד של עד 30% הוראה מקוונת מרחוק, אנחנו הגענו למספר קורסים אפשריים ומומלצים שהוא כפול מזה, אבל למרות היכולת, אנחנו מבדילים בין היכולת ללמד מרחוק, לבין קצב ההתקדמות בהוראה מרחוק, ואנחנו ממליצים אם נחזור לשגרה, להעביר בשנה ראשונה כ-10% מהקורסים מרחוק, להקים ועדה שנייה שתבקר את התוצאות, כי עד עכשיו לאף אחד מאיתנו אין נתוני נשירה, אין נתוני בחינות, ואז להחליט על הרחבת ההוראה מרחוק. עכשיו, 10% נשמע מעט, בעברית זה 500 קורסים. עוד אספקט שהוא חשוב, זה הקביעה של הסתכלות על טכנולוגיות הוראה כעל ספקטרום, ולא על כן ולא. היצירת ספקטרום מוגדר על פי רמות, היא מאפשרת בעצם להנהלה להחליט איפה היא רוצה להתמקם על הספקטרום. זאת אומרת, מאפשרת ליצור מדדים מדידים שיש להם גם תג מחיר. הנהלה יכולה להחליט, אני רוצה להגיע לדרגה 3, אוקיי? אז דרגה 3 זו הוראה שהיא פנים מול פנים ותרגולים ומעבדות מצולמות. אז יש לה מדד שיכולה לכוון את התהליך של השינוי, ולמדד הזה גם מוצמד מחיר, כמה יעלה לה כל קורס שהיא תרצה להסב אותו, ובצורה הזו מערכת שהיא מערכת של 5,000 קורסים ו-20,000 סטודנטים, יכולה להתחיל ולהסב את עצמה לצורך שינוי שהוא בזמן שגרה. אוקיי. נקודה אחרונה שאני רוצה להתייחס אליה, היא הייתה יותר מכוונת שאיתמר ידבר עליה, אז מחר והוא נהדר, אני קצת אדבר עליה, זה מה עם העצות שאנחנו יכולים לתת לחודשיים הקרובים כדי לנסות לשפר את ההוראה שלנו בהנחה שמשבר הקורונה לא עוזב אותנו, אוקיי? שאנחנו לא יכולים לחזור לקמפוס להוראה מסורתית, כמובן עם השינויים שחשבנו עליהם. אז עצה ראשונה שאנחנו יכולים לתת היא לבקש דיון בחוגים, דיון פנימי של הסגל למה עובד ומה עובד פחות, אוקיי? פגישות של אנשים שמומחים בתחום מסוים, הם התנסו בהוראה, וכל אחד מתוך החירות שלו ניסה אחרת. אוקיי, הוא הפיק מסקנות, בוא נחלוק את המסקנות האלה בינינו כדי להשתפר. נקודה שנייה היא נקודה של טיפול מערכתי, טיפול מרכזי, היחידה להוראה ולמידה, היא בעצם אוספת מידעים מכל מקום, והיא צריכה לפתח כעת
סדנאות או לומדות כדי לאפשר שיפור בהוראה מרחוק שהוא מבוסס זום. עצה שלישית היא יצירה של חומרי למידה סינכרונים. מה שעשינו עכשיו היה בעצם העתקת הכיתה לזום, אבל בהעתקה הזו אפשר להכניס שיפורים, ואחד השיפורים הם להכניס חומרי למידה סינכרונים כהכנות ללימודים, וכמובן שיטות הערכה נוספות, חלופיות, לבדוק מה הסטודנט קלט. בנייה ושדרוג אתר הקורס כדי להתאים אותו ללמידה מרחוק, להוסיף חומרים לאתר שהם לא רק הסרטים, שהם צילומי ההרצאות, בניית הדרכות עבור סטודנטים חדשים לקראת הוראה בשעת חירום. כאמור, שנה א' היא השנה הקשה, אנשים מגיעים בלי שום ניסיון של איך ללמוד. הם גם ככה נמצאים בחרדות מהמקום החדש, מכל הדברים החדשים שהם צריכים ללמוד, הם צריכים תשומת לב מיוחדת. גם האוכלוסיות המתקשות שפירטתי קודם צריכות תשומת לב מיוחדת. אז צריכים לתרגם את הרצון לתשומת לב לפעולות של הדרכה כדי להקל על הלימוד הזה. אז כאמור, אני הבאתי פה חלק קטן, אבל מעורר מחשבה למסקנות שלנו, ואם הייתי אומר, להתקדם בצורה מבוקרת וזהירה. אז תודה רבה לכם. אפשר לשאול שאלה בבקשה? בוודאי. עוד מעט, אנחנו נאפשר, עוד מעט, קודם כל נאפשר לקולגה שלנו, מאיר קומר, מאיר קומר מהמרכז האקדמי לב, שידבר לקראת הגל הבא, על הכשרת הסגל האקדמי ללמידה מתוקשבת, זה אחד המלצות שאני דיברה עליהן, אלא גם בדברים אחרים, אז מאיר, בבקשה. ואני גם יכולה להגיד שאני אבטא על הדברים שלי, ואני אפשר אחר כך לשאול שאלות, זה נראה לי מספיק חשוב. יהיו לי הזדמנויות אחרות. כן, בבקשה. אז אני מבין שאלות אחר כך? אחר כך יהיו שאלות, כן. אוקיי, okay, יפה מאוד. נדיבות לב, אתה רואה ככה זה מרכזי הוראה. תודה רבה. כן. שלום לכולם, שלום לכולם. אנחנו הולכים לשוט ביחד בתוך הים. בואו נתחיל להכיר ולראות. אוקיי, מאיר, סליחה, אני רק אגיד לך, הנדיבות הזאת היא כדי לאפשר לאנשים לשאול שאלות. אז אתה תיתן את מה שיש לך, ואני אקח בחשבון שגם יהיה. אין בעיה. את השבע דקות אני מכיר, מכיר. שבע דקות, אין בעיה. והתחלנו, יאללה. אז והיו בימי הקורונה, סליחה, התחילה ניצה בפרשת שבוע, אז ודאי אנחנו, מה טוב הוא עליך יעקב, זה פרשת השבוע, וזה באמת, מה זה מנגן פינה, אני בבית, מה טוב הוא עליך, אבל מה טוב הוא עליך זה גם כן כולנו ביחד, בפורום הזה באמת זה יחד, והרגשנו את זה עוד יותר. אז במרץ דחפו אותנו לתוך הים הזה. דחפו, כולם דחפו, ממש מהיום למחר דחפו אותם. ואז הגיע אחרי פסח, התחלנו איכשהו לדאוג שאנחנו, הראש יהיה מעל פני המים, ואנחנו כמרכזי הוראה נרתמנו כבר לפני, גם במרץ ובאפריל, תלעים, עזרה ראשונה לתת מענה למרצים שלנו, את ההכשרה שלהם, לקראת איך לעשות מעבר. נכון, כמו שאהרון אמר, כל כך נכון, הרבה מהמרצים פשוט עתיקו, עשו copy-paste, ואומרו, אוקיי, בוא אני עתיק את מה שני, את הקורס ה-face-to-face, ואני אעשה אותו בזום. ועם כל המשמעיות וכולי. ואנחנו נאלצנו והתחלנו לתת הדרכות מקומיות, ואולי קבוצתיות, לתת מענים ממש ראשוניים. ואז התחיל להגיע מאי, ואני חושב כולנו נרגע קצת. זאת אומרת, הבעיות הטכנולוגיות הראשוניות, כי בעצם מה היה הפאזות? הפאזות היה הכשרה טכנולוגית, אחר כך קצת פדגוגית דיגיטלית,
ואנשים נכנסו לתלם, לטוב ולא רע, סיפורי הצלחה וגם להפך. ובאמת מי מנוחות עד שהנה השבוע ולפני שבועיים כבר קיבלנו עוד פעם דחיפה עם כל נושא של הערכה וכל נושא של המבחנים, ועוד פעם דוחפים אותנו מהיום למחר. אז פה היה לנו קצת התראה, באמת התראה קצת, ואנשים התחילו לחשוב קצת לפני כן, הנה כנראה יהיה או מה יהיה, בוא נכין לעצמנו תרחישים, והרעיון של תרחישים הוא באמת כל כך נכון. ואז בעצם עכשיו, מה קורה בקיץ? יולי, אוגוסט, ספטמבר, לקראת קורסי קיץ, אצלנו קורסי אלול יש לנו, סמסטר א', מה אנחנו צריכים לעשות מבחינת ההכשרות? ובאמת, זו השאלה. אז אני רוצה להציע משהו לכולנו. ובאמת, במסגרת הנאה דורש, נאה מקיים, כמו שדיברנו על הכנס הזה, שאם אנחנו מדברים על למידה טכנולוגית, אז דיגיטלית, אז גם כן הכנס שיהיה כזה. אז אני רוצה להציע דבר כזה, שהמרצים שלנו בקיץ, כל מוסד, ועוד מעט אני ארחיב על זה אפילו, תבנה קורס למרצים, שהם יחוו מה זה להיות סטודנט בקורס מקוון. תוך כדי זה, אתה גם כן מגים להם, אתה עושה ספאטלייט של כל מיני כלים, כל מיני טכניקות, הרבה מהמרצים מבקשים טיפים, איך ללמד בצורה מקוונת, איך כל מיני דברים. אז גם אם הם חווים והם עוברים קורס כזה מובנה, הם גם כן רואים מה זה להיות סטודנט בקורס כזה, וכמובן התכנים וגם כן הדרכי הוראה עצמם זה רווח, זה ודאי. אז יש לנו כמה רבדים, את מרצים שמבקשים את ההכשרות, וגם כן מה ששאלתי כשאלת פרומו, חלק מהם ביקשו על טכנולוגיות. בואו תעזרו, אני עדיין צריך עזרה בטכנולוגיות, לא רק ברכישה והמלצה לציוד, תלוי במוסד, אבל טכנולוגיות, איך אני משתמש בטכנולוגיה, גם כן פדגוגיה דיגיטלית. עכשיו, זה רוביקות מאוד גדולות, שוודאי יש הרבה להרחיב, אבל כולנו בתוך העסק, אז אנחנו יכולים, ודאי, אתם מבינים את הקיצורים שאני כותב פה. אבל איך לעשות פדגוגיה דיגיטלית? איך ללמד קבוצה גדולה בזום? אם בכלל, ואיך אני יכול? אז נכון, active learning, כל הדברים שאנחנו מכירים, זה ודאי. אבל גם, ופה הקיקר, פדגוגיה. בעצם מה שקרה עכשיו, עם הדחיפה הזאת, וכולם מדברים על זה וכולנו מבינים, שהנושא הזה של למידה דיגיטלית נכנס לקדמת העיסוק שלנו בהוראה בהשכלה גבוהה. ואז מרצים שבאמת היו וקבועים, הבינו שהם צריכים להיכנס לזה. בכלל הנושא של אני כמרצה, לא רק כחוקר, ודאי באוניברסיטאות, אבל במכללות עוד יותר, אני כמרצה, ורק לחשוב על פדגוגיה, כלומר, מה עשיתי עד עכשיו? עשיתי קורס פייס טו פייס, טוק אנד טוק, לימדתי, הלכתי, בדקתי תרגילים, הכנתי מבחן, זהו, צטו. אבל עכשיו, הקורונה הזה נתן לי לחשוב על הפדגוגיה שלי, הוא נתן לי לחשוב איך אני מלמד, ומה הצורה הנכונה לעידן הזה. אז זה ודאי. ניצה, תני לי, תעשי אצבע מתי שיש לי עוד דקה, אוקיי? זה פדגוגיה. והנושא של הערכה, עוד יותר, נושא של הערכה נכנס. איך אני עושה הערכה? בוודאי, אנחנו כאנשים שמכירים וכולי, הערכה מעצבת, וכמה זה טוב לנו וכולי וכולי. אבל אלו הם נושאים חדשים לבי מאנשי הסגל, ואנחנו רוצים להכניס אותם, כלומר, אנחנו רוצים למנף את זה. לטובת זה. אז הצעה הראשונה הוא, כל מוסד יכול לקיים דבר כזה. אבל בוא תחשוב רגע הלאה. אולי הפורום שלנו ניזום ביחד קורס כזה,
שמרכיבים שונים נעשים או מובלים על ידי אנשים נציגים ממוסדות שונים. כי אחד מהדברים שאנחנו יודעים בנושא של הלמידה דיגיטלית הוא הפלורליזם והדיברסיטי, הכירות עם אוכלוסיות שונות. אז מאוד יפה, נכון, במכללה שזה קצת יותר קטן, נגיד, באוניברסיטה העברית, אז הפקולטות, אבל הוא תכירו עוד מוסדות, עוד דברים שנעשים, ועוד רעיונות. אז בהחלט אנחנו יכולים להקים, לדעתי, קורס כזה, ביחד. וזה יכול להיות מאוד משמעותי. אוקיי, אז זה... אבל, ואם לא, גם ברמת המוסד, ודאי. עכשיו, אז איזו תכנים? התכנים הם בהתאם לצרכים של המוסד, זה ודאי. יש גם כן דברים ייעודיים לפי תחום ידע, אז בהחלט אפשר לחשוב גם כן משהו רב מוסדתי, וזה אחד מהדברים של הקורונה, של ה-Global Cooperation, הוא הרבה יותר עכשיו. אז אפשר גם כן להגיד, בואו ניקח תחום שלי, מדעי המחשב. בואו נעשה קורס למרצים במדעי המחשב על הנושא הזה. בהחלט אפשר לחשוב וכו'. מאיר, תודה רבה, תודה רבה. רגע, היית צריכה להגיד לי דקה, אז אני מסיים. אז צ'רצ'יל אמר, never let a good crisis go to waste. אז לא לשכוח שאתם מכינים תוכנית עבודה להכשרות, לא לשכוח את ראשי החוגים, מחלקות, סליחה, והדיקנים. להכניס אותם לעולם הזה שהם אולי זר להם, לא לשכוח את זה. זה נקודה מאוד מאוד קריטית אם אנחנו רוצים להפנים או למנף את הקרייסיס הזה. ולסיום, אומרים את זה בקנדי, כן, זה מי שכתב לו את הספיץ', אבל זה לא בדיוק, זה פתגם סינית, שוות צ'או שנקו, אבל אתם לא יודעים מה זה אומר. גאות מרימה את כל הספינות. והשאלה שאתם רוצים לשאול את המרצים שלכם, ועם זה אני מסיים, הוא השאלה הבאה. Are you on the boat? הגל עולה, אנחנו עולים. השאלה אם המרצה נמצא בבוט, כי אחרת הוא לא יגיע ליד. עד כאן הדברים. קודם כל, תודה רבה לכולם. מה שרציתי לשתף אתכם זה... בממצאים ראשונים של מחקר שעשינו, שעוסק יותר בתחום הפדגוגי, עם תפיסות מסוימות, אנחנו לא נספיק לעשות את זה כרגע. אז בואו, אני הייתי רוצה מאוד, מי שיש לו שאלות, אני יודעת שיש שאלות וביקשו לשאול שאלות, אז פתוח, יש, נמצאת פה רבקה וארון וקרן ואסתר וגם ידידנו מאיר. אז כן, מי שרוצה לשאול, בבקשה. מישהו מקודם ביקש לשאול. אוקיי. מישהו רוצה לשאול? לא חייבים. אם לא, אז יהיה לי זמן. אפשר להגיד משהו ולא לשאול? כן, בשמחה, תודה. אז קודם כל תודה רבה, זה ממש מרתק וזה ממש נעים להיות חלק מקבוצה של המרכזים של היחידה. יחידת, הכל בכל מקום קוראים לזה קצת אחרת, אבל יש פה איזושהי תחושת שיתוף פעולה שלא תמיד מרגישים כמובן באקדמיה. מה שאני, וניצה, אני חייבת להגיד ש, איך אומרים, זה ממש רוח המפקד. ומה שאני רוצה להגיד אבל, שאני חושבת שאנחנו קצת צריכים להיזהר מדבר אחד, אנחנו מדברים על לשבת בחופשה ולחשוב איך לשפר. אני חושבת שגם אנחנו צריכים לחשוב לא רק על איך לשפר, אלא האם נדרשת פה מחשבה אחרת לגמרי. כי אם אנחנו באיך לשפר, אנחנו עדיין בתקופה שלפני הקורונה. ואני שואלת את עצמי, אם זה לא מחייב אותנו ממש כמו שאני מסדר את הארון המבולגן שלי, ממש להוציא את הכל ולהתחיל לחשוב עוד פעם הדברים מחדש, ולא רק איך משפרים. כן, אהרון, בבקשה.
אני רציתי להגיב על זה טיפה. בניגוד לארון, שיש אותך ואת הארון, אז הארון פה מכיל המון אנשים, המון סטודנטים שבאים ללמוד, וזה כמו ניסוי בבני אדם. ובניסוי בבני אדם יש ועדת הלסינקי, כלומר, יש חובת הזהירות. ולכן כל דבר שאנחנו נוהגים בו חייב ללכת בצורה הדרגתית, כי נניח שטעית, וזה יכול לקרות כעד בן אדם, או נניח שהנהלת אתה, וזה יכול לקרות כי גם הם בני אדם, אז הסבל האנושי שנגרם הוא מאוד גדול, הנזק מאוד גדול. ולכן, מטבע הדברים, גם אם אנחנו חושבים שצריכים לעשות מהפכה, צריך את המהפכה הזו לתרגם לצעדים קטנים. שמא עשינו טעות ושמא עברנו על חובת הזהירות. אז זה מה שרציתי להגיד לנושא הזה. תודה לך. תודה רבה. כן. אז, כן, עוד מישהו? כן. טוב, באמת, אני חושבת שזה מפגש מאוד מרגש, אותי מאוד מרגש, כי בסופו של דבר, אנחנו, אם אני מסתכלת על שנים קודמות, נושא ההוראה והלמידה בכלל, הוא לא היה כל כך נושא שהוא עמד בקונצנזוס ורותקו אליו אנשים, וכשאני מסתכלת על כנס רב משתתפים, ואני רואה שכל כך הרבה משתתפים נמצאים במושב הזה, זה ממש מחמם את ליבי. אני חושבת גם הדברים שהושמעו הם דברים חשובים מאוד, והם מתכנסים. כל אחד באמת לקח איזושהי נקודה בים, אני אקח את הדימוי שלך, מאיר, בים הסוער, כי אנחנו באיזה ים סוער, כי אנחנו צריכים להגיע לאיזשהו יעד שאנחנו עדיין לא יודעים מהו, אז הוא בהחלט סוער. אבל אני רוצה להוסיף כמה דברים, כמה נקודות. ראו, אנחנו, אתם כמרכזים של המרכזים להוראה, למידה והערכה, עוסקים בעיקר עם מרצים, עם בעלי תפקידים במוסד. וזה חשוב מאוד. אבל אנחנו צריכים להבין שהלקוח החשוב שלנו הוא הסטודנט, הוא הלקוחה הסטודנטית. ואנחנו היום, בעידן הנוכחי, צריכים לשתף את הסטודנטים גם בתהליכים שאנחנו עוברים. אנחנו לא יכולים להתקדם אם הסטודנטים לא יהיו שותפים שלנו. אז אני יודעת שיש מוסדות שזה קורה, אבל אני באמת לא נכנסת למוסד זה או אחר, אני מדברת מבחינה תפיסתית. גם הסטודנטים יכולים לבוא ולומר מה הצרכים שלהם, מה הרצונות שלהם, ולא רק בסקרים ובמחקרים, אלא ממש במפגשים, אם זה קבוצה שהיא יוזמת והיא בעצם צריכה לקבל החלטות על ההמשך, המשך הפעולה של המוסד, סטודנטים חייבים להיות חלק מהתהליך. זה מאוד מאוד חשוב כשאנחנו מדברים על החירות הפדגוגית, כשדיברתי עליה קודם, אני חושבת שהסטודנטים הם חלק חשוב מזה. הדבר הנוסף, מישהו הזכיר, אבל אני רוצה להעמיק בזה. אין דבר יותר נכון כדי שאתה תבין מה קורה, זו ההתנסות האישית. אנחנו יכולים לדבר על תיאוריות, אנחנו יכולים לבוא ולומר, זה מה שנאמר, זה מה שהמחקר אומר, אבל צריכה להיות התנסות אישית של כל מרצה בתהליך. כל מרצה צריך לעבור בעצם קורס דיגיטלי ולחוש מה היתרונות של הקורס הזה, מהם החסרונות של הקורס הזה, איפה הבעיות, איפה האתגרים, מה מתאים לי, מה לא מתאים לי. אני חושבת שבדרך הזאת הוא גם יוכל להתחיל להגדיר את תוצרי הקורס שלו, אם זה תכנים, ואם זה הערכה, ואם זה דרכי הוראה, ולא משנה מה. אתה חייב להיות חלק מתהליך התנסותי, כדי שאתה תהיה מורה דיגיטלי רלוונטי. אנחנו עכשיו, אמרה ניצה, שכן, אני עוסקת בהכשרת מורים,
ואנחנו סיימנו עבודה של 3 שנים לכתיבת מתווה חדש להכשרה להוראה. חלק מהמתווה בא ומדבר איך אני מכשיר מורה דיגיטלי. אתה לא, בהכשרה אתה מלמד אותו להיות בכיתה רגילה. הוא נפגש עם המורה שהוא בעצם רואה את דרכי פעולתו. אבל בעת הזו שהלמידה היא נעשתה בעצם בהוראה מרחוק, איך ההתנסות הזאת בכלל נערכת? לזה אנחנו גם צריכים להתכוונן. אז אני לא מדברת רק על הסטודנטים שהם בתהליך להיות מורים, אני מדברת על המרצים שהם היום נמצאים בתוך המוסד, הם בעצמם, וזה אחד התפקידים לדעתי של המרכזים היום, זה לאפשר למרצים לעבור תהליך של למידה אישית בתוך קורס מקוון, ואני שוב יודעת שזה נעשה בחלק מהמוסדות, אבל אני מדברת באופן גלובלי מבחינה תפיסתית, כדי שהתהליך הזה יצליח, אנחנו צריכים לעבור תהליך של התנסות. אני גם חושבת שמה שאנחנו עושים פה עכשיו, ומה שאמרתי בתחילת דבריי, ניצה, המפגשים האלה של מרכזי ההוראה, הם בעצם אתם קהילה, אני שותפה שלכם. אנחנו קהילה לומדת, והלמידה הזאת צריכה להיות בהתמדה ולאורך כל הדרך. זה לא בנקודות זמן, ואחר כך נעלם. אני חושבת שאחד צריך ללמוד מהשני, אני חושבת שהסוגיות שמעלים פה אמיתים, ואם נניח מוסד מסוים עדיין לא נתקל בהם, הוא עלול להתקל בהם בהמשך, וטוב מאוד שיש שיח פורה בין חברי הקהילה, ואני חושבת שצריך להתמיד בזה, וישר כוחכם. תודה רבה, אנחנו נעצור כאן, ואני חושבת שהגענו, זה הזמן. תודה רבה לכולם. תודה רבה. אנחנו יוצאים וממשיכים עם הסשנים הבאים דרך התוכנית. יש אפשרות לקבל את להגיע לדוח של העברית של אהרון פולמן? אהרון, אתה שקט את הדוח. בשלב יותר מאוחר. בשלב יותר מאוחר כנראה. אוקיי, תודה רבה. בבקשה.